חשוב שיהיה ברור את הסימן של המותניים, סימן של המרכז של הבובה, וכמובן זה הסיבוב את השחי, הכי צמוד, כמו שאנחנו יודעים, לפני שאנחנו מעמיקים. אוקיי? אז תלוי מה אנחנו הולכים לעשות, זה פחות רלוונטי כרגע. אבל חשוב לנו לדעת איפה המחשוף שמסומן, איפה המרכז הזה אני שמתי, ואיפה המותניים. אתם יכולים לקנות סרט כזה, מוכרים במטרים, הסרט הזה לשים על הבובה כדי להדגיש. אני גם מתנגש לי פה. כן. אוקיי. כשאנחנו מדברים על בד הריג, אני לא אעשה כרגע דיגום חושי על לייקה שזה קל, אלא על בד הריג, שזה יותר קשה. מה חשוב לנו כדי שהבגד יהיה מונח טוב על הבובה? מתפרים. אוקיי? ככה את זה שק. והמתפר, הוא יכול להפוך להיות גם כפל וגם כפלים. אז לכן, הדגל שאנחנו הולכים לעשות, אם תסתכלו, יש כפלים שהם באים במקום המתפר. אוקיי? זה כאילו שאנחנו סוגרים את המתפר והוא עובר למקום אחר. ואם אני רוצה יותר כפלים, בעצם מה אני עושה לגזרה? אני פותחת מניפה, אתם זוכרות את המניפה? ואז המניפות האלו הופכים להיות עוד שתי כפלים, שלוש כפלים, חוץ מהמתפר שהפך להיות כפל. איך אני עושה את זה בדיגום חופשי? מספיק לך הרבה. בסדר, נוסיף עוד. תודה. גם החולצה שלי. זה נראה לי קוראים לזה לטיצה כתיפה מחוספסת. יכול להיות, גם החולצה שלי זה מאותו בד. אוקיי, אני קיבלתי פה, מה זה זה? אם אני שם את זה כאן עכשיו. העיבוד. נכון, זה העיבוד. יפה. אוקיי, אז אני שם את זה בערך טיפה יותר למטה מהמותניים. למרות, אני שם את הסיכה וזה אני צריכה לדאוג כאן. ומהמרכז אני זזה בערך 5 סנטימטר, 4 סנטימטר, תלוי כמה אני רוצה פה פתוח, פה קדימה. אתם רואות שפה יש עודף? זה בעצם המתפר, נכון? אז אני לוקחת את הבד. ומביאה אותו לפה. אוקיי? בא לי עוד. אני באה לכאן. נשים פה סיכות בסיבוב. את השחי. עושה עוד כפל. ואז ממשיכה לסדר. אני מדגישה למטה את הסרט שאומר לי איפה המותניים. גם פה בצד יש מין תפר כזה, גם עכשיו אני שמה, עברת עם האצבעות ואני יודעת בדיוק איפה אני הולכת אחר כך לגזור את התפר צד. כן.
אני מסדרת ככה שזה יהיה כמה שיותר מתוח, למרות שהכפלים כמובן הם יכולים גם לתת לנו ככה גלים, כי זה כפלים. אוקיי, פה למעלה גם יש לי תפר של הכתף, אני מרגישה אותו, אז אני גם אדע איפה לגזור. אוקיי, זה צד אחד של המעטפת, אחר כך נעשה, אני גוזרת ואנחנו נלך לצד השני ונעשה את הצד השני של המעטפת. עכשיו את עושרת עם, גוזרת עם סנטימטר תפר? נכון. פה יש כבר סנטימטר תפר, שזה מאוד חשוב. סתם אמרת לך לעבור לכאן. כן, כן, לא, ראיתי רק את הגזירה. אחרי הגזירה גם היית רואה את זה. זה נראה לי השלב הכי מלחיץ. מה זה? שאם כאילו אתה עושה טעות וזה, זה מלחיץ. אוקיי, מה זרקתי? זרקתי, לא יודעת כמה בעד יהיה, נגיד 100 שקל. בסדר, אבל למדתי לעשות את הבגד הבא יותר מושלם. ככה הראש של מעצבת. לא לפחד אם פה אני טעיתי. לקנות בד שהוא זול, אוקיי? על אותו בסיס. ולהתאמן פשוט. את מבינה, אז גג, את זורקת את ה... הרי גם המעצבים שאת רואה אותם בחוד, הם משתמשים עם הבד הזה, איך הוא נקרא? זה כאילו בד, לא זוכרת עכשיו איך כזה. ואז הם מתאמנים על זה, ברגע שזה יוצא טוב, הם עושים עם הבד זה שהם רצו. למרות שהרבה פעמים אנחנו מושפעים מאוד מהסוג הבד, כי אם הבד הוא לא מספיק מרשים, גם אם השמלה יצאה יפה, זה לא עושה לכם את זה. אז לכן גם אם זה לא, אם זה בד לא מאוד יקר, כן שווה גם לעשות את הניסיון על בד טוב. כי זה חלק מהבחירה, אם הבגד הזה טוב לנו או לא טוב לנו. בואו נחשוב על הגזרה. מה בעצם, אם אנחנו עכשיו מעבירים את זה לנייר, מה אנחנו עושים? אתם יודעת להגיד לי? את הכתף, את האורך כתף. הכל, תסתכלי, ממה את מתחילה? אוקיי. הייתי עושה פיקים בקיקולים. ממה את מתחילה? דף לבן. גזרת יסוד. לא? לא. גזרת מתפרים. נכון. בגלל שזה המתפרים. יפה. מה אני עושה הלאה בבחינת הפיתוח? פותחת את הצבא, את הסקאלה 2. סוגרת. נכון, סגר, פתחנו פה 2 סנטימטר סקאלה 2. מה עוד? מודדת כמה מחשוף יש לך. שניכם אותו דבר, אנחנו גם אחר כך בודקים עומק המחשוף, אבל גם אני סוגרת את המטפר בכתף, ומה קורה לו למטפר, לאן הוא הולך? והוא הולך כולו במותן, אבל אנחנו לא רוצים את המטפר פה. אז מה עוד אני עושה? פותחת גם אותו? כבר פתוח. סגרנו כאן, והוא כבר פתוח. כבר הוא ככה. אני מזיזה את המטפר לפה. תסתכלו איפה המטפר. כן, אבל איך את מזיזה? כאילו בגלל שזה קיפול. אני עושה קו מפה לפה. אוקיי. גוזרת, סוגרת את המטפר כאן, והוא בא לכאן, בתור כפל. ואיך את מגדירה את הכפל השני? הכפל השני, אנחנו מפה עושים קו עד לכאן, שמים פה סלוטייפ, פותחים אותו, וזה הכפל השני. כמה שהוא נותן? כמה שהוא נותן, כך אנחנו מקפלים. זה יהיה טוב לנו, ימינה ושמאלה, כפול 2, כי הם יהיו אותו דבר, הם לא סימטריים, אוקיי?
לפני שאני התחלתי, קיבלתי את הבד בתור עיבוד, נכון? אז עיבוד אפשר לעשות אותו בנפרד, אם אתם רוצות, עם תפר, או ככה. ואז אתם לוקחות את הנייר, מקפלות את הנייר לכאן, מודדות 5, 5, 5, 5, למעלה גוזרות בדיוק לפי הכתף, ולמטה בדיוק לפי המותן. בעיבוד הוא מוכן. אחר כך, כשאנחנו נפריד את זה מכאן, אז אנחנו נעשה, כמו שאת אמרת, פיקים, כדי לדעת בדיוק איפה הכפל ואיך הוא נכנס. אוקיי? נוח לי, תסתכלו, להכניס את הסיכות טוב טוב בפנים, ככה אני יכולה לעלות עם זה. למשל, עם הבובה השנייה אני לא יכולה. אני יכולה רק לעשות ככה. בודקת מפה לפה כמה יצאתי, ואז כאן, בצד השני, אני יוצאת בדיוק אותו דבר. שוב, המקפר הופך להיות כפל. נסדר טוב את הכתף. סיבוב שרוול ושחי ועוד כפל. הייתי צריכה לדעת כמה בד לקחת. תראי, אני מסתכלת גם איפה זה מגיע, אבל אני שוב אומרת לכם, זה דיגום חופשי. אתם שמה, כשתעשו את הגזרה, תדעו בדיוק כמה לקחת. אם את רוצה עומק כפל של 2 סנטימטר, את פותחת 4, נכון? 2 נכנס, 2 יוצא, וזה מספיק, את לא צריכה שיהיה כפל גדול. קטן הוא יכול לברוח, בגדול זה כבד. גם כמה שיותר גדול, ככה יותר עולה למעלה. ככה גם אמרתי להם, זה מתבזבז גם יותר בד. ברור. בדיגום החופשי, כי את... כן, את לא... בתכלס, את הגזרה שאת רוצה לעשות, יכלנו גם לעשות על הנייר. נכון. זה בדיוק מה שאני מלמד אתכם, זה לא רק לשחק על הבובה. להבין איך להעביר את זה לנייר. זה גם יעזור לכם מאוד בנות. אתם זוכרות שכל הזמן אתם הבאתם לי תמונה, לטיציה, איך אני עושה את זה, נכון? כל החצי שנה האחרונה זה היה. זה מלמד אתכם גם להסתכל על התמונה ולהבין איך לפתח את הגזרה. זה בעצם החלק המרכזי של שנה ב'. להבין דרך זה איך אנחנו עושים. הבובות הן לא עם 2 סנטימטר יותר אחורה בטבע פה, זה בדיוק באמצע. כמו שהם עושים גם עם זה. אני למשל אצל נופר שעשיתי את הזמלות קלה, אני הזזתי אותן, הבת שלי. כן, שלא יהיה לך... איך עושים את זה?
תראי, מילר לימד אותנו שהתפר, החלק הקדמי צריך להיות יותר אחורה בשתי סנטימטר. זה משהו בעיקר אסתטי, שכשאני עומדת ככה לא תראי את התפר. לכן, את זוכרת שהסקאלה ירוקה היא שתי סנטימטר יותר קדימה ושתיים פחות אחורה? זאת הסיבה. אוקיי? אז לכן התפרים באים יותר אחורה. לפעמים יש דגמים שאנחנו משנים ועושים את זה שווה. אם אתם זוכרות את המקטורן, קדמי וגב הם שווים, קימונו, קדמי וגב הם שווים. גם המכנסיים, המכנסיים, כי זה לא טוב שהתפר אחורה, כי בדרך כלל מכנס זה גם עם כיס. דמיינו שהכיס הוא פה, זה לא נוח. כן, אבל אל תשכחי שגם המכנסיים, אנחנו השתמשנו בסנטימטרים. נכון. ואז היה שווה, לא השתמשנו בעצם אז מה את עושה פה בבובה? את הולכת לאחורה? עם הבובה את הולכת אחורה? אני עושה כרגע לפי מה שהבובה נותנת לי. אתם תעשו לפי הסרגל, זה גם בסדר עם התפר אחורה, לא קורה שום דבר, זה לא דורש את זה. אני פשוט קל לי ללכת עם הבובה, כי מסמנת לי בדיוק איפה לגזור. אבל על הנייר אתם תעשו רגיל כמו שאתם יודעות. אוקיי, אתם רואות שהם שווים, אוקיי? כמובן פה אתם רואות פחות את הכפל, כי זה מכסה, אוקיי? יש לי שאלה. כן. דיבור חופשי, אפשר לעשות כמעט כל גזרה בעיקרון? תראי, כעיקרון כן. כעיקרון כן. צריכים כמובן את הידע לעשות את זה, אבל זה בא עם הזמן. זאת אומרת, אני לא נולדתי עם דיבור חופשי בראש. זאת אומרת, זה שנים של ניסיון שהביאו אותי לזה, וכולם, כמה שיותר את עובדת, משחקת ושמה אחורה את הפחד, אז את אומרת, אוקיי, מנסה, מה יכול להיות? כן. אז אם זה יוצא, נותן לך עוד יותר ביטחון, ועוד יותר ביטחון לעשות את זה. אבל כן, אפשר לכל דגם. גם אם תסתכלו ביוטיוב, יש כאלו שעושים את ה... גם החוכים השקופים בדיגום חופשי. עילית. מראה וגם רז, מראים בדיגום חופשי. שמים מסביב את אותו סרט שאני השתמשתי וזה וזה וזה. כן, אבל בתכלס זה רק לפי בעצם מה שיש לו מבחינת המידות של הבובה. כן, זה בטוח. כן, זה מתחיל שם וזה נגמר. נגמר שם, אז מה יוצא מזה? הבחורה צריכה להיות בול אותו מידה. בוא נגידי שבמקום עבודה לא יקחו מי ששובד רק על דיגור חופשי, או שעובדת על שבלונות. כן. זה לא נותן תשובה להכל. כרגע מתייחסת רק לקדמי, כי בעצם פה הדוגמה, הגב הוא חלק, פשוט, אחר כך אני אשחק עם זה. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה את החצאית. בואו נראה מה יש לנו, מה נשאר לנו פה. נעשה נשאר את זה.
אני מתחילה מהקו המרכזי של הגב, כבר משאירה, רק אני אסובב ואני אראה לכם, משאירה 2 סנטימטר. לרוכסן. כן. לרוכסן, כן. גם פה יש לי קו שאומר לי איפה לשים סיכות. אני מסתכלת עם נסרית, כן. לפעמים אני לוחצת על זה וזה לא מסרית. את האמרה היא מחזיקה לצד הבגד? מה את אומרת? האמרה של הבעל זה לצד הבגד? כי לך אני מסתכלת על ה... זה פה מאחורה. זה החוט ישר. אני עוברת מהקדמי ועוצרת פה בצד, תוך כדי שאני בודקת שיש לי את הסנטימטר לתפור לחלק העליון. אחר כך יש איזשהו שינוי. מה? אני אומרת, הוא במעטפת, אז אתה נגזור ונעצור את זה. אוקיי, פה, איפה שהלמטה מגיע למקום, אני עושה חתך. קיבוצים. כרגע זה נראה כמו כפלים, אבל אחר כך אנחנו עם המכונה נקבץ. לפי איזה מיקום גזרת את ה... איפה שמגיע? את זה מתחת, המטפת מתחת. החתך פה הוא בא בהתאם כמה קיבוצים אתם רוצות. אפשר גם בלי, פשוט אני עושה את זה יותר מסובך, ככה שמזה תלמדו יותר. משחררת שוב את הסיכות פה. ותצא איך לדעת כמה לגזור? בהתאם כמה קיבוצים אני רוצה. אם אני לא רוצה, לא צריכה לגזור. ישר אני באה לכאן ונותנת את הצורה של הבגד. אוקיי? אני מכניסה את הסיכות כי... תכף תראו מה אני עושה. אני מקפלת את זה כאן, ככה. ואחר כך אני הולכת למכונת תפירה ותופרת את הצד הזה חלק. אתם רואות או אני צריכה להזיז את זה? את הצד הזה החלק לצד הזה שכבר קיבצתי. אוקיי? אז עכשיו אני שמה עוד סיכות רק שתראו את האפקט.
זה הקטע התחתון של החצאית שלי. נכון. עכשיו אני שמה פה מסיקות. אוקיי, ואז פה אני יכולה לגזור, ופה אני יכולה לגזור גם לפי המותניים. זאת אומרת, הוא עבר שינוי, כי זה התקבץ, התקצר, וזה עלה למעלה, זה הוא מיותר. איפה? זה לא כפלים, זה קיבוצים. פה למטה בחצית זה קיבוצים. לא, כאן ב... לא, תעזבי את הקיבוצים בהם. 1, 2 ו-3, 1, 2 ו-3. אין קיבוצים, זה... אין כפלים, זה קיבוצים. בחצית אין כפלים. כן, דיברתי. מדברת על זה, זה לא... זה משהו אחר שתקף תראו, עוד לא הגעתי לזה. גם שם זה קיבוצים, זה לא כפלים. לא, צריכה להגיע לזה. זה החלק שעולה עליו. עכשיו אני מדייקת עם הסנטימטר כמה שאפשר, אבל משתדלת, כי אין לי אפשרות לשנות אחר כך. אין סיכוי. את יכולה לו גם, אם את לא בטוחה, את יכולה לצייר עם טוש. כן, בטח. גם אני ממליצה כעיקרון כשתופרים בגד שבא מדיגור חופשי לתפור את זה, אני יודעת שזה מעצבן, אבל לתפור את זה קודם בחוט מחלב ואז לראות שזה הכל מונח טוב, אז לעבור עם המכונת תפירה. חוץ מלמשל את החיבור הזה פה למטה, אין ברירה, חייבים לעשות אותו כדי להתקדם, לעשות אותו במכונת תפירה. ועושים מטפר בגב. זאת אומרת, אני חלק מהמטפר הקדמי בא בתוך הקיבוצים, אבל פה בגב אני כבר הגעתי לגב, ואז אני עושה מטפר. ואז אני לוקחת אליי גם חלק מהעודף של הצד, כי פה לא יהיה לנו תפר.
אני אתקיים, יש מישהי שהיא לא המידה של הבובה, יותר קטנה מהבובה. יש אפשרות לעצר? תלוי בכמה. אם את צריכה לעצר 6 סנטימטר, את לא יכולה. לא ילדונת, נגיד במידה יותר קטנה. צריך להיות לילות עליה, כי זה גם עניין של הפרופורציות בגוף. זה לא... אז היא כבר, כאילו, הדגם הזה ספציפית שכבר עשינו על הבובה, לא ישמש גם בשבילה, כן? צריכים לראות עליה, זה לא אומר... תראי, מה קורה עם מזכרה? הרי את מזכירה מה שיש לך. נכון. הלקוחה מודדת, אם תיקון פה, תיקון שם, את מזכירה, אבל אם את צריכה לפרק את כל השמלה, אז כבר את עופרת אותה. לכן אמרתי, לא מספיק את הבובה. צריכים גם לדעת להעביר את זה לנייה, כי אם באה מישהי יותר קטנה, יותר גדולה, שתהיה מסוגלת לעשות את הדגם הזה, ישר לנייר ולתפור לה. אחרת את צריכה בובות בכל, בכל המידות ולעבוד רק על דיגום חופשי. אוקיי. זה גם 36 סיתם? לא, לא. ישראלי. אוקיי, אני מנסה לגזור לפי הרגליים את, את האורך. עכשיו יש לנו עוד חלק. פשוט בודקת אם זה מספיק לי. גם פה אני באה למרכז. בגב גם השקתי את המקום לרוכסן, את השתי סנטימטר, לפי הסימן הקודם.
הצווית של הסיכות, כי הן נתפסות בבד. פה אני גם עושה את החיתוך בדיוק באותו מקום איפה שעשיתי למטה, אבל הפעם זה הצד שאני מקבצת, ככה שיהיו לי קיבוצים פה וקיבוצים פה. גם אם לא יוצא בול באותו מקום, זה בסדר, לא לדאוג. זה יהיה מכוסה, אף אחד לא יראה את זה. כמו שאומרים, אין סרט בלי הצלצול של הטלפון אצלי. אוקיי, אני לוקחת את זה. וגם פה אני תופרת את שניהם ביחד. זאת אומרת, אני סוגרת את החתך. יש לנו שינוי בגובה של המותן בגלל הקיבוצים. ופה מאחורה יש לנו מטפר.
מושכת פה שתהיה מתיחה כמו שאתם יודעות, כל העבודה שלנו זה עבודת נמלים. מי שרץ, לא מגיע לכלום. צריך הרבה סבלנות, והבנה. מה שקורה פה, שזה מה שאתם רואות כאן, גם פה יש קיבוצים. קיבוצים כמה שאתם רוצות. בעצם זה מתחיל, הקיבוץ מתחיל מהסוף של המטפת למטה עד הסוף של המטפת למעלה או ימינה ושמאלה. למטה עם האורך, כל אחד יכולה לשחק איך היא שרוצה, ככה מעוגל או ישר, או יותר ארוך, יותר קצר. כל העודף הזה אני גוזרת.
רק בשביל לשחק. הייתי יכולה, נגיד, אם אני רוצה לעשות את זה בצד ולא באמצע לצרכן, או שזה... תראי, כעיקרון, לשים הכל פה זה קצת מגושם, כי הרי יש לך גם את המעטפת פתאום בצד, ואז זה גם החזה, זה דגם אחר, בוא נגיד שצריכים לתכנן אחר, זאת אומרת, אם הייתי עושה פה למעלה דגם לא מעטפת שלם או מה, אז אני יכולה לעשות לחצי את מה שאני רוצה. אוקיי? פה זה אומר להזיז את הכל, וכבר מעטפת בצד, זה... פה זה כאילו מתחבר לך, מתמזג לך ביחד, למרכז. אוקיי, אז מה עשינו בחצאית? בואו ננסה לחשוב מה אני עושה עם החצאית כדי שזה יצא לי ככה, על הנייר. אין כפר צד? אפשר. בוא נגיד שלי היה נוח עכשיו לעשות ככה בגלל העבודה, אבל בואו תתכננו את זה שיש לכם פה למטה חצאית קלאסית לפתח אותה. גב רגיל, גב תפר בצד, גב עם מטפר גב, סיימנו עם הגב, רוכסן מלמעלה עד למטה, הכל תקין. אני סוגרת את המטפר של החצאית קלאסית. ומתחילה לעשות לעצמי קווים איפה שהכפלים יוצאים וככה לכל צד לפי מה שמתאים, אבל את האמצע אין לי מושג. אוקיי, אני אתן לכם דרך יותר קלה ממה שאני עשיתי בשביל לעשות על הנייר. אוקיי? מה שאני הייתי עושה